יש לי בשורות טובות. לפני איזה חודש צייצתי איזה משהו בטוויטר, שאם אנחנו רוצים לחפש באיזו שמורת טבע יש מקום פנוי בסוף שבוע, כי אנחנו רוצים לטייל בחוץ וקורונה והכל, אז אנחנו צריכים באתר של רשות הטבע לעבור שמורה, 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 ולבדוק אם יש מקום. במקום שיהיה איזה לוח שנה, ואז לפי תאריך נראה איפה יש מקום. ואז קרה דבר מגניב. זוג אחים מהדרום, מתכנתים, האחים ריכטר, לקחו את זה על עצמם, ובתוך פחות מ-24 שעות הרימו אתר שמאפשר בדיוק את זה. ואז קרה הדבר המדהים באמת. רשות הטבע והגנים בעצמה, גוף ממשלתי בסופו של דבר, לקחה את הדבר הזה של האחים ריכטר, שכללה אותו קצת, והטמיעה אותו באתר שלה. באתר הרשמי. ומעכשיו, אם אתם נכנסים לאתר רשות הטבע, ואתם מסתכלים למשל בסוף השבוע הקרוב, אז אתם רואים שיש מקום בחי רמון, ויש מקום בגן לאומי קיסריה, וגם בבניאס, וביוטבטה, ובתל חברון. חברון. וזה ממש ממש מגניב. זה מראה לכם שאפילו גוף ממשלתי מסוגל לעשות את זה מהר. הוא פשוט צריך לרצות ולהיות גמיש. ואז כל הבירוקרטיה וכל היועצים המשפטיים וכל הדברים האלה שבדרך כלל מפריעים, פתאום לא מפריעים. ואפשר לעשות משהו לשירות הציבור. תארו לעצמכם שמשרד החינוך היה שומע את מה שהציבור אומר ומטמיע את זה בפרק זמן נורא קצר באתר שלו. או הדואר, או משרד הפנים, או רשות המיסים. בקיצור, שני דברים. אם אתם צריכים לטייל בסוף השבוע הזה, אתם יכולים לחפש בקלות. ודבר שני, אם יש עוד דברים שמפריעים לכם, קטנים וגדולים באתרים ממשלתיים, כתבו לי בתגובות. אולי נצליח לשנות את זה. הם אפילו עשו לנו אייקון קטן, בהשראת אמסטרדמסקי והאחים ריכטר, שזה מגניב כי יש לי את הפרצוף שלי באתר של רשות.